בעניין הזה אנחנו עכשיו רוצים לומר שלום לאלף, אביה של הילדה. שלום לך. בעצם מה ההרגשה שלכם ביום הזה אחרי שאתם שומעים שאותו נער שהיה נוכח בחדר בזמן ביצוע העבירות יוצא ללא שום הרשעה? ביזיון שאין לתאר פשוט. בעצם, כן. לא, דבר. אני בעצם חושב על זה, לפני חודשיים דיברנו איתכם כאן אצלנו בערוץ 14, אחרי העונש הקל מאוד שמקבל האנס 5 שנות מאסר בלבד. כבר אז הרגשתם איזשהו ביזוי כלפי העבירה שנעשתה בביתך, והנה עוד פעם זה חוזר חודשיים לאחר מכן עם אותו נוער שהיה שותף לאירוע הפריצה והשהייה בבית. חד משמעית. אפילו הוא אשם בסיוע למעשה סדום, שום דבר. שם בפריצה, בעוד 10 פריצות, לפחות, לספור כמה. בכתב אישום יש לו, מה שנקרא, מספר פריצות רבות, וזה נקרא בעיניהם ללא עבר פלילי, כן? לכן מתארים אותו בביצוע העונש, כן. ואין שום התייחסות בכלל למקרה, שהוא עבד שם בתוך חדר, צפה בעניין, סבר את הילדיים פנס. כן. מישהו הסביר לכם בעצם מבחינה משפטית, איך זה בעצם יכול להיות? איך יכול להיות שהאנס מקבל 5 שנים, שחברו שהיה נוכח בחדר יוצא ללא הרשעה? איך זה קורה במערכת המשפט? צריך לשאול אותם, לא אותי, אני לא יודע. אתם שאלתם את השאלות האלה? מישהו נתן לכם תשובות? לא. לא. אני לא בונה, לא בונה. המערכת הזאת היא פשוט רקובה לחלוטין. אם זה התוצאות שלהם, זה רקוב. אני מדבר שם. עד כמה אתם עוקבים בעצם בהתנהלות משפטו של האנס, בערעור על העונש הקל שהוא קיבל, וגם עכשיו עם המקרה של הנער הנוסף שהיה בחדר? עוקבים, המידע בעיקר מגיע מהתקשורת יותר מאשר מכל מקום אחר. כן. אני חייב לשאול אותך בעדינות, מה שלום ביתך בשנה וקצת האחרונים? ברוך השם, הציבה, במצב הרבה יותר טוב. אבל זה, צריכים להבין שזה משהו שהוא משפחה, זה טראומה משפחתית לכל החיים, זה לא רק היא, זה עוד ילדים בבית שחלקם אפילו הושפעו יותר ממנה, אבל זה לא רלוונטי. כן. זה מעשה שתבואו ללא חומרת הדין, ואנחנו רואים פה הקלות ולמרות שזה פשוט לא יאומן. ממש כך. ובעצם באופן כללי דיברנו על החיים בדרום, שהם ממש כמו במערב הפרוע, חיים בפחד גדול. אתה מרגיש מאז המקרה איזשהו שינוי, משהו קרה בביטחה שלכם, בהתנהלות בחיי היום-יום? בוא נגיד, אנחנו הרבה יותר ממוגנים, הרבה יותר עניים, הרבה יותר יד על הדופק, כל הזמן פעילים בשטח, כל מה שקשור לפשיעה באזור שלנו, אבל עדיין אנחנו סובלים מזה יום יום, יש גנבות, יש הרבה מאוד בעיות יום יומיות. כן. א', אביה של הילדה מהדרום, אנחנו מודים לך ששוחחת איתנו ומאחלים לכם רק בשורות טובות ורק טוב. תודה. תודה, תודה רבה לך.